שלום לכולם, אנחנו בבחינת פסיכומטרי, מועד פברואר 2017, פרק כמותי 1, שאלה 8. מגליל שגובהו חצי סנטימטר, כמו שאנחנו רואים פה, ורדיוס של 2 סנטימטר, שזה בעצם החלק פה, 2 סנטימטר, הוציאו פרוסה בת 90 מעלות, בעצם החלק פה. O ו-U הם מרכזי הבסיס של הגליל. מה נפח הגוף שנותר? עכשיו, בעצם הוציאו לנו מהבסיס פרוסה. פרוסה הזאת היא 90 מעלות. ה-90 מעלות שהוציאו, בעצם 90 מעלות שהן לא עכשיו קשורות לנו לנפח של הגליל, אבל ה-90 מעלות משאיר אותנו עם בסיס של 270. עכשיו, מה זה בעצם אומר? אני בעצם יכול לבוא ולהגיד דבר כזה. אני אמצא עכשיו את הכל, הכל שלנו, אבל אני לא באמת הכל, כי הורידו לי 90. 90 בעצם הורידו לנו רבע מעגל. למה? כי 90 מתוך 360 זה רבע. ונשארנו עם 270. 270 זה 3/4. בעצם נמצא את הנפח של הכל, וניקח מזה 3/4, שזה הבסיס 270 שנשאר. אז בואו נראה מה הכל שלנו. הנוסחה שלנו לגליל זה רדיוס בריבוע פאי, שזה שטח הבסיס, כפול הגובה שלנו, שזה h. נציב את המספרים בנוסחה, יש לנו 2 בריבוע כפול פאי כפול הגובה, שזה חצי. זה ייתן לנו 4 כפול פאי כפול חצי, 4 ו-2 יתקזזו, נקבל 2 פאי. זה הגליל. ושים לב שזה לא להתבלבל עם תשובה מספר 2, כי אני לא צריך את הגליל. שיודעים מה הנפח הגוף שנותר. נותר לנו 3/4, כי אהפנו רבע מהבסיס, רבע מהבסיס התחתון ורבע מהבסיס העליון. אז יש לנו בעצם 2 פאי כפול 3/4. אנחנו נקבל 6 פאי חלקי 4, נקבל 3 פאי חלקי 2. שזה תשובה מספר 1.